אז בוקר חברים, אמרו לכם בסרטון חדש עם לוי ורוי, חבר שלי הוא בן 7. תודה. אז אכלנו אוכל רגע, תשמע? לא, דבר. רגע, תכתבו לי ולוג הבא אם אתם רוצים שאנחנו נעשה ולוג בריכה אבל לא כדורגל. אי אפשר. טוב, אנחנו משחקים בכדורגל. מוכן. תן להם איזה פן. קרוע. אני מסדר לך את הבולבול. תפתח. להביא חוש, זה כל מה שאכלת? להביא, אתה לא רואה? להביא, אתה לא רואה? לא, אני לא אוהבת. אני מסכן את הטלפון. אני שם את הכדור. איי! איי! אני שם את זה. לא. אני עוברת רמתחת. איבדתי. עכשיו הוא ניסה לבעוט בי ולא הצליח. טוב, אני שם את הכדור. שם את הטלפון. שיראו את המשחק, יופי. מקווה שרואים טוב. בוא נראה רגע. לא נראה לי רואים טוב. אתה לא יודע למסור. לא, הוא לא יודע למסור. נכון. לא, מפה. זהו. גול. שלום. המחליט. כמו הכל. טוב, אני עושה הפסקה קצת, אני שטתי בבריכה. משעממים. תסתכלו עכשיו איזה פנדל מתדופק. יצאתי מן חיבור, אני אראה לכם לאן. אני באת לכאן. אני באת. פה. ופה אני בועט. בסדר. לא לכאן. לכאן אני בועט. אוקיי? לא. לכאן, שם אני בועט. רגע. הנה, שם אני בועט. לא, זה פשוט אני בת. 3, 2, 1, חיבור! גול. רגע, עצור. רגע, בעטתי לאן שרציתי? אני אבדוק. לא, בעטתי לי כאן, נכון? בעטתי לי פה, נכון? נכון? כאן בעטתי. כאן. מיצינו את הכדורגל, עכשיו בריכה. אוי, עכשיו בריכה. אני אבל בבריכה. תסתכלו. בואו לבריכה באמת עכשיו. רוצים 10 רוצים כדור? לא. אני נכנס עם הרגליים. איזה מים קרים. מה קרה? זוז לי חתיכת בלונים. רגע, יש לנו בלוני מים. למה שלא נעשה אותם? רוי, אתה יכול להביא לי אחד כזה? רגע, בוא ניזי. יאללה, בואו נעשה. אני. יש לנו בלוני מים. במתנה. כל יום שנבוא, כל יום שתבואו נעשה אותו. למה שלא נעשה עכשיו? הנה, אתם רואים את המים? כן, רואים ברגע.
צריך לקפוץ. אבי, אתה מסתיר אותו, מפגר. קפוץ! למה? הוא השפיץ עליי. קרים רצח. איזה קר. רוי! פאק אחי, רואים לי את התחת בדרך. היום אנחנו מצפים להפסיק לרכוב על רוטבין. טוב, חברים, אז זה היה הסרטון שלנו להיום. אני הייתי איתמר ביחד עם החברים שלי. ביי! אנחנו מדליקים את הבלגן. גם, עכשיו אנחנו עושים בלוני מים. נעשה את זה כבר בסרטון אחר. לא, ביי! לא, אחי. מה לא? עכשיו? כן, רק התחלנו את הוולוג. נחזור אליכם. אתם יודעים מה? אני סוגר את הוולוג, ביי ביי. לא. רגע, לא עשית לנו מטרה. המטרה, אם מגיעים בסרטון הזה לכמה? 40 לייקים? אנחנו... לא, 40. אז אנחנו עושים... אנחנו עכשיו עושים את הבלונים, אבל אם מגיעים בסרטון הזה 40 לייקים, אנחנו מעלים רק את הסרטון. יאללה ביי. רגע, וכמה